לוי הוא הילד השביעי בן 8, הוא נולד אחרי 5 בנות. זאת אומרת שהאח הבכור שלו יוסף קיבל מתנה לבר מצווה חודש לפני, והם באמת היה ביניהם קשר מאוד מאוד מיוחד לאורך כל השנים. לוי נולד תינוק מאוד מאוד יפה, עם תסרוקת קוצים. כל האחיות התאהבו בו בבית החולים, והוא היה תינוק שקט ורגוע, וראינו מההתחלה שהוא טיפוס וטרן כזה, נוח. הוא גדל כילד טבע, סוג של מוגלי כזה. אהב מאוד בעלי חיים, בכלל את הטבע, דעתן מגיל צעיר, אבל עושה את כל הדברים בחינניות שקשה לכעוס עליו. הייתי אומרת שלוי ויוסף היו צמד, ועדיין ללוי הייתה כוכבית שכאילו לכל אחד... לוי היה כמו יוסף מיני. לא, אבל אני אומרת על זה שללוי כאילו הייתה כוכבית הזאת של קשר מיוחד עם כל אחד אחר. לכל אחד באופן ספציפי. כן. הוא ממש אהב כלבים, כל פעם שהוא היה נתקל באיזה כלב כזה, הוא בא אחריי. אם הוא לא היה נופל, בטח בין לחימה ללחימה בהפוגות, בטח היה אוסף את כל הכלבים שננטשו, שהבעלים שלהם כבר לא איתנו, שברחו מעזה, הוא היה אוסף את כולם. וזה עד אפילו לשנה האחרונה, כשהוא בטירונות, ובליל הסדר הם עשו שבת, כוננות, ובמוצאי החג הוא מתקשר ואומר לי, שואל כל מיני שאלות, מה את עושה, מה יהודית עושה, יש לכם תוכניות? אוקיי, לוי, מה אתה רוצה? יש כאן גורה פצועה, ואם לא תיקחו אותה, היא תמות, או שיוציאו אותה, והתארגנו ונסענו עם קרטון מוכן והכל, ואספנו גורה חמודה, את לוי לא פגשנו, אבל הוא השאיר לנו אותה בש"ג, פצועה היא לא הייתה, וכשדיברתי איתו אחר כך אמרתי לוי, אבל היא לא הייתה פצועה, מה? כן, אבל היא העבירה לי 4 שעות בשמירה. אני אתן דוגמה, פעם היו לנו עיזים בדיר מאחורי הבית, אבא אמר ללוי, לוי לך תן אוכל לעיזים. מה לוי היה עושה? היה בא אליי, אומר לי, רועי, אבא אמר לי להגיד לך שתלך תיתן אוכל לעיזים. אחד הדברים הכי אהובים עליו לעשות. להטיל מטלות על האצלת האחרים. סמכויות. לוי מאוד מאוד אהב מוזיקה, התחיל לנגן בעצמו, הוא למד בעצמו באמצעות אינטרנט ובכלל לנגן על יוקללה. הוא לא למד בקונסרבטוריום, אבל הוא כן השתתף בהרכבים שניגנו אפילו בפני קהל. הוא היה ילד מאוד מאוד סקרן, חיפש תמיד לדעת איך אפשר לעשות יותר טוב, התעניין באנשים מצליחים, קרא הרבה על אנשים מצליחים כדי ללמוד מהם. כל רעיון שעלה לו היה יכול כל שבוע לבוא עם איזה רעיון חדש ולהתעניין ולחקור כל מי שהוא יכול שיש לו קצת מידע בתחום הזה כדי לראות איך הוא יכול לנצל את זה לטובה. לוי היה מתנדב כמעט בכל מה שאפשר. הוא היה מתנדב בכיבוי אש, שזה התנדבות שכרוכה בלימוד ומבחנים, במשטרה, בעלי נגב, זה המקומות הרשמיים, תנועת הנוער כמובן. מעבר לזה הוא היה לכיתות תגבור ועוזר למורות. הייתה לו יכולת התבוננות והקשבה לצרכים של האחרים. הוא היה יכול לראות מישהו לא כל כך במצב רוח, והוא לא היה מתרחק עד שהוא היה מצליח להביא אותו למצב רוח קצת יותר טוב. בנוסף, הוא הכין את עצמו לשירות הצבאי הרבה מאוד זמן. וזה אנחנו יודעים היום, לא ידענו מה הסיבה לבחירה שלו, כי הוא לא כל כך שיתף, אבל הוא החליט ללכת לשנת שירות באיחוד. אז הוא אמר, במכינה אני מקבל יותר ואתן פחות. ובשנת שירות אני יכול לתת הרבה יותר, ולהטמיע בנוער את הערכים שאני מאמין בהם. ובאמת יש בעקבותיו נערים שכבר הלכו לשנת שירות והולכים בדרך שלו. בכל בית לכל אחד יש תפקיד. אז לוי היה זה שתמיד יודע להרגיע ויודע לפתור כל מיני בעיות ועניינים. היו לו, מגיל 12 הוא התחיל לאסוף חברים בכל הארץ. כשהתחילו כל התקשורת הדיגיטלית והכל, וברמה שבאיזשהו שלב בגיל 16 הוא אמר לי, למה לא עצרת אותי? מה עכשיו? אמר, אני לא יודע, יש לי 3 אירועים של חברים, אני לא יודע לאן ללכת. היה לו מורה למזרחנות שלימד במרחבים, קובי לוי, שהפך להיות לו מורה לחיים וחבר. כשלוי היה מגיע הביתה מהטירונות או מההכשרה, מהקורס, הוא היה מספיק לעזור בבית לעשות כל מיני דברים. אמא, מה צריך,
כדי לפנות לו זמן לדברים אחרים, ולפגוש חברים וללכת לבקר את קובי. הייתי אומרת לו, כאילו, אתה חזרת, אתה בטירונות, אתה בטוח עייף, תנוח קצת וזה, לא צריך. אותו דבר גם מבחינת הצבא, הוא הלך לכמה גיבושים. כשהוא לא עבר גיבוש מסוים, אז למחרת הוא לא היה עכשיו בדאון או משהו, הוא קם ב4 בבוקר למרתון ולאימון, כי יש עוד גיבוש. הוא ידע שאיפה שהוא לא יהיה, הוא יעשה הכי טוב שאפשר. ואז הוא הלך לצנחנים. לאורך הטירונות שלו, כל פעם טירונות צנחנים היא לא קלה. להביא איך הטירונות קייטנה. אני אומרת, אבל אני שומעת מההורים של החברים שלך, זה לא בדיוק קייטנה. לא, הם חלשים, הם חלשי אופי, הכל טוב. שום דבר לא היה קשה לו. אנחנו לא ידענו את זה בזמן אמת, ידענו שיש לו כאבים פה ושם, אבל לא ידענו שהיו לו כנראה שברי מאמץ, והוא השתמש בהרבה משככי כאבים, ולא הסכים לוותר על המשך הפעילות. המפקדים ניסו להניע אותו מכל מיני פעילויות, מכל מה שהם יכלו לפתור אותו, אבל הוא ממש השתדל כמעט הכל לעשות. יותר מזה, בשני מסעות מאוד קשים, הוא תמך בחברים אחרים כדי שלא יישברו. הוא הגיע עם דמעות בעיניים, אבל הוא הגיע עד הסוף, דמעות מכאבים. שאותנו הוא לא שיתף, את זה אנחנו יודעים היום מהחברים. הוא תכנן קריירה צבאית. הוא היה בקורס מ"כים, מיד אחרי הטירונות הקצאת 0 זה נקרא. הוא יצא למ"כים והיה אמור ללכת מיד אחרי זה לקורס קצינים. היה יכול להיות לו עתיד טוב ומוצלח. ביחד עם זה היה לו גם העניין שהיה חשוב לו הסטייל. הייתה חתונה של אח של חבר שלו והוא ביקש שאני אקנה לו חליפה. אמרתי לו, אבל אתה הולך לצבא ואתה מתכונן להיות הרבה שנים, מה אתה עשתה עם חליפה? לא, אמא. קנינו חליפה והיא כל כך באמת יפה לו והכל, ואומר לי, את רואה ככה אני אהיה. איך אתה תהיה בצבא ועם חליפה? אל תדאגי, אני אהיה. יש לו 2 חברים מאוד מאוד טובים שהם היו כל הזמן ביחד מהתיכון בשנת שירות. הוא דרבן אותם ואמר שבואו נשכור דירה ביחד. הם תכננו לשכור דירה באשדוד. והוא כל הזמן אמר, טוב, מתי מתחילים? אז הם אמרו לו, כשנסיים את השירות, הוא אמר, זה לא פייר, אני אף פעם לא אסיים. באמת לא סיים, אבל לא בדרך שחשבנו. מפקדים מספרים שהוא חייל שכל מפקד רוצה בפלוגה שלו, במחלקה שלו. החברים מספרים שכל מה שמישהו אחר לא רצה לעשות, הם ידעו שלוי יכול לעשות. ואחד המפקדים אמר עליו כל הזמן אמרו את המשפט הזה, ממני תראו וכן תעשו. והוא לא הבין את זה עד שהוא ראה את לוי. היה צריך לעשות משהו ולוי מתחיל לעשות וכולם אחריו. הוא היה סוג של מנהיג שקט. בשמחת תורה כולנו התעוררנו כאן עם האזעקות, שמענו את היריות מאופקים, אבל אנחנו רגילים, אז אנחנו לא כל כך מתרגשים בהתחלה. הסתכלנו בטלפונים, מה קורה, מחבלים באופקים, לא הגיוני. לוי, הוא היה בכוננות בבסיס בביסלח. הוא ב6:30 התחיל לקבל הודעות מחברים שלו בעוטף. חברים בעוטף, חברים שלא היו בבסיס וחשבו שהוא גם בבית, וחשבו שיחברו אליו להגיע. וב7:20 הוא התקשר, אמר לי, אמא תשמעו להוראות, תיכנסו, תנעלו הכל. אמרנו, אוקיי, זה משהו אחר. בינתיים יוסף, הבן הגדול, התחיל להכין את הציוד שלו, כי היה ברור שהולך להיות משהו שונה, ולא מצא חלק מהציוד, ואז התחילו להתווכח ביניהם, לקחת לי, לא לקחת לי, כי תמיד היו התרמות. וב8:20 הוא שלח לי הודעה, אמא הקפיצו אותנו, כולם באווירה טובה, זה לא רציני, אני אעדכן מאוחר יותר. וזהו, מאז לא שמענו ממנו. הם יצאו בהתחלה למטרה של הגנת יישובים, הם לא ידעו בדיוק מה הולך. באיזשהו שלב שינו להם את המשימה, הם הגיעו מכיוון צומת מעון, עברו את ציר 232, היו באורים, מחנה רעים ועוד צמתים בדרך. כל מקום שהם הגיעו, ירדו מהאוטובוס, תיארו והתקדמו. לוי היה נגביסט חוד והוא היה מצוות לחפ"ק מג"ד. היה להם אירוע של תיירת שהייתה בתא מטען והם חילצו אותה. ואחר כך, אחרי מחנה רעים, אמרו להם אי אפשר להתקדם, יש המון מחבלים, אי אפשר להתקדם. אוקיי, אבל אם אנחנו לא נתקדם אז מי? ואז הם קיבלו משימה להגיע לכיסופים ונירים. אז האוטובוס הוריד חלק מהחיילים ביניהם לוי בכיסופים ואת האחרים בנירים. כשהם הגיעו שם כבר היה קודם כוח גולני שנפגע, היה טנק שרוף. אמרו להם שיש אנשים נצורים בבתים, אבל גם יכול להיות שבתים הם מולכדים, ולא כל כך ידעו להגיד להם ולכוון אותם
לאן ללכת, מה לעשות. אז הם החליטו להתחיל עם השורה הראשונה של הבתים, ואז הם הגיעו מול מוצב כיסופים. באותו זמן בקיבוץ היו עשרות מחבלים, חלקם לבושים במדים. הסימן העיקרי היחיד בינם לבין צה"ל היה קלצ'ניקוב. הם התקדמו והתפצלו לשתי כיתות, כיתה אחת הלכה לחורשה של מול בתי הקשישים. זה מרחק מאוד קרוב בין הכיתות, והכיתה של אבי ממש מול המוצב. המוצב באותו זמן נכבש והיו בו גם בסביבות 100 או יותר מחבלים, מאחורי החומה. הם שם ירו עליהם אש תופת בממש 180 מעלות. אני לא יודעת מה לביא ראה או מה היה בדיוק, אבל הוא והצמד שלו החליטו לחתור למגע. הם יצאו קדימה, הם היו בטוחים שהם יספיקו להגיע, היה להם עוד מרחק של ממש שניות להגיע למחסה אחר, אבל הם כבר נפגעו. החבר נפצע, לביא איבד את ההכרה. החבר ניסה לחלץ את עצמו וקרא ללביא, מכיוון שלביא לא ענה לו, הוא חשב שלביא כבר איננו בחיים, אבל הוא גם לא הצליח לחלץ את עצמו בגלל האש. והחברים מספרים שכעבור מספר שניות לביא התרומם, הוא התרומם, הרים את הנגב, שזה נשק מאוד כבד, כאילו הסתכל, ראה מה קורה, הרים את הנגב וירה עד שהוא נפגע פעם שנייה. החבר הצליח לחלץ את עצמו, ברוך השם. אני אומרת שקרה לנו אסון נורא, אבל בתוך האסון הזה קראו לנו גם כמה חסדים. דבר ראשון, לביא עשה עד השנייה האחרונה בחייו את הדברים שהוא האמין בהם. דבר שני, מפקדים שגם נפצעו חלק תוך כדי שניסו לחלץ אותו, נתנו הוראה לחיילים, הם עשו משמרות, בכיתה השנייה נהרגו 4 חיילים. הם נתנו פקודה לחיילים, הם עשו תורנות להשגיח על הגופות שלא יחטפו אותם. פינו אותם באותו יום, אז לא היה ביזיון כבוד המת. לביא לא נפגע בפנים, זכינו לראות אותו לפני שנפרדנו ממנו, בפרידה האחרונה. אחד החברים שהשתתף בחילוץ ונפצע קשה, הגיע ללוויה ונשאר איתנו כמה שעות וסיפר לנו את כל מהלך היום האחרון, כולל הקרב, כולל הכל. הוא למשל סיפר, ואמרתי דווקא הדברים הקטנים האלו, באותו יום הוא אמר את זה, כן, שהפעם האחרונה שהוא צחק הייתה באוטובוס עם לביא. נתנו להם תרחיש שנפל רימון לידכם, מה אתה עושה? הוא אמר שהוא קופץ על הרימון, ואז המפקד לקח אותו הצידה לשיחה אישית ואמר לו, טוב, זה היה ליד החברים. אמר לו, אני קופץ על הרימון. הוא לא קפץ על רימון, אבל הוא עשה את מה שהוא היה יכול לעשות עד השנייה האחרונה בחייו. היינו במסע פסח, שנראה לי, של הסוכות של בני עקיבא, ופתחנו הוא פתח פחית של שימורים, ואז הוא כזה, וואי, אבל הוא בא לפתח, הוא חצי פתח, ואז, וואי, אבל אולי בסוף לא בא לי, ואז הוא פתח ולמטה יש עוד נכסה. כשאני הוצאתי רישיון נהיגה לפני 3-4 שנים, ולביא גם למד נהיגה באותו זמן, ועשינו תחרות מי עובר ראשון. טכנית אני עברתי לפניו, אבל זה רק בגלל שהייתה קורונה ודחו לו את הטסט. מעשית, אני עשיתי הרבה טסטים והוא עשה 1 או 2. ואז הוא היה צריך נהג מלווה. אני לא יכולה להיות נהג מלווה, אבל אני יכולה להסיע אותו, כי אני לא צריכה נהג מלווה. אז כל הזמן אמרתי לו שהוא הנהג המלווה שלי. ובאמת, כי הוא היה נהג מלווה, חד משמעי. הילדים קצת היו צוחקים עליי, מאוד אם את מפנקת אותו, היינו מקפיצים אותו לבסיס, וכל מיני הסעות, וכל מיני זה וכל מיני זה. ואני אומרת, קודם כל, הרבה פעמים כשאני נוסעת לבד, אני כאילו מרגישה כאילו לידי. געגעת לחיבוק שלו, לחיוך שלו. מהאנשים האלה שנכנסים לחדר וישר כאילו נדלק אור, תמיד עם חיוך, תמיד ננסה לדאוג שלכולם יהיה בסדר. כל דבר שהוא יכול היה לעזור, לעשות משהו שיטיב עם מישהו, זה היה הוא. לא, הוא היה שנון מאוד בבדיחות. הייתה לנו, מדברים אצלנו בדרך כלל שפה גבוהה יחסית בשפה, אז היו לנו דווקא בגלל זה שיבושי מילים. למשל, הוא היה, כל דבר הוא היה אומר תודה, אז הוא אמר לי תודות רבים. הוא היה מתקשר, אני למדתי משפטים בזמן שהוא תלמיד תיכון והתחיל את השירות, אז הוא היה מתקשר, אם קרה ככה וככה, ואם קרה ככה וככה, בעיקר על עבירות תנועה וכאלה, לביא, מה עשית? לא, זה לא אני, לפעמים זה היה הוא, לפעמים זה לא היה הוא. ואז הייתי אומרת לו, מה צריך לעשות? ואז טוב, לי אני לא דואג, יש לי עם עורכת דין. תגעגעים להכל. אני חושבת שמשהו לזכור ממנו זה העשייה והשמחה. אנחנו נקווה שיצאו מפה אנשים, ילדים היום, אבל שהם יהיו אנשים... שזה יבנה להם את הדרך. שילכו בדרך שלו. ב-19/9 לביא כתב מכתב בפתקים שלו בטלפון.
הוא התקשר לחברה מאוד טובה שלו מחולית, שגם אבא שלה לצערי נהרג, הוא היה רב שץ בקיבוץ, ואמר לה, אם יקרה לי משהו, בטלפון שלי יש לך מכתב בפסקים. אני מקווה שלא תקחי את השטות הזאת קשה מדי, כי בלי המוות אין חיים. תזכרי שזו הדרך הכי טובה שיכולתי ללכת בה. קצת מקווה שיזכרו אותי כמי שאהב את העם הזה והמדינה הזאת יותר מאת עצמו, כי זה מה שהלך למולי תמיד. ומבחינתי זה הפך להיות צבא. אז אני מקווה שנהיה ראויים לקורבן.